שלום, זה יהודה. בווידאו הזה אנחנו נעשה היכרות בסיסית עם העריכה של התפריט, ATR Advanced Menu. אנחנו יכולים לראות כאן שהתפריט מכיל בתוכו מגוון של אפשרויות. פה טופס, פה הוא מכיל קטגוריות של WooCommerce. זה המבנה שיצרתי פה לחלק של החנות. וכאן אנחנו רואים למשל וידאו בתוך הסיפור, בתוך התת תפריט, וכאן רואים וידאו ופוסטים אחרים, כאשר כאן בעצם אפשר להוסיף עוד ועוד אלמנטים. נעבור לתפריט עצמו. לפני שנתחיל לעבוד עם התפריט, אני רוצה לשים דגש על העניין שאתם רואים כאן, שכשאני עומד על אלמנט אלמנט בתפריט הראשי, הוא לא נעלם, הפאנל שנפתח. זה כמובן לא ההתנהגות הנורמלית שלו, כי אנחנו כן רוצים שהוא ייעלם ברגע שאנחנו יוצאים ממנו, אבל לצורך העבודה עם Firebug או Chrome Tools, Developer Tools, אנחנו זקוקים למצב שנוכל לעמוד ולבחור כל אחד מהאלמנטים, ולכן לצורך העניין הזה יש אופציה שנקראת, יכולים לראות אותה פה, האופציה הזאת שנקראת, אני אוריד את זה רק קצת כדי שנוכל לראות את זה, להציג במצב של עריכה, סימנתי פה V. זאת הסיבה שזה לא משתנה, זה פשוט נוח, רק צריך לזכור את זה, להוריד את זה ברגע שגומרים את העריכה ומעבירים את התפריט לעבודה רגילה. אוקיי, נחזור לתפריט, לעריכה של התפריט. בעריכה של התפריט צריך להבחין בין אלמנטים שהם אלמנטי אב, טופ לבל מה שנקרא, השכבה העליונה של האלמנטים של התפריט, לבין האלמנטים שתחתיהם, שזה יכול להיות גם למשל כמו אתם רואים פה, יש people זה טופ לבל, ומתחתיו שני אלה הם כבר עובדים איתם ביחד. והסיבה לזה היא שמסביב לכל אחד מאלה, כשאנחנו נכנסים לכאן, אנחנו יכולים לראות את זה, מסביב לכל תת תפריטים יש div, אלמנט של div שעוטף אותם, והאלמנט של div הזה עוטף רק את התת תפריטים מדרגה 1 ומטה, כשהדרגה העליונה זה 0 כמובן. ניתן לראות כאן את המבנה הסכמטי של המעטפת הזאת. אנחנו רואים שבטופ לבל יש לנו אלמנט לא עטוף, מתחתיו יש אלמנט שעטוף בדיב, והוא מכיל בתוכו את כל התת תפריטים. כאשר מה שקובע את הקלאס או המחלקה שהיא הסלקטור של הדיב הזה, יכול להיות או הדיפולט, אם לא כתוב פה כלום, תכף אנחנו נראה את זה, או אם אנחנו שמים פה מחלקה ספציפית, שם של מחלקה כלשהי, אז הוא יקבל את הסלקטור הזה, יקבל את השם של המחלקה הזאת, ואז נוכל להתייחס אליו באופן שונה. שימו לב שזה אופציונלי, לא חייבים לשים כאן שם של... בסלייד הזה אפשר לראות שבעצם, הנה כאן רואים את הדיב, הוא עוטף, זה דיב בלתי נראה כמובן, אין לו שום מחלקה משל עצמו שמעצבת אותו בעיקרון, אבל אתם רואים שהוא עוטף, יש את כל הבנים שהם יכולים להיות גם בנים ונכדים או וכן הלאה, נינים וכו'. זה הדיב שאנחנו מדברים עליו. מהסיבה הזאת כשאנחנו עובדים עם התפריט אנחנו מבחינים, כמו שאמרתי קודם, בין תפריט אב לתפריט בנים, נכדים, נינים וכן הלאה. אם אנחנו פותחים את אחד האלמנטים, וזה יכול להיות כל אלמנט, במקרה הזה אנחנו שמים לב שזה אלמנט אב. במקרה של אלמנט אב, הדברים שאנחנו רואים, בכולם אנחנו רואים שיש חלוקה בין השטח הלבן והשטח האפור שלמטה, כשהשטח הלבן מכיל את כל האלמנטים שהם דיפולט של וורדפרס, זה מה שהוא נותן לנו בדרך כלל, ובחלק האפור אנחנו רואים, בשטח האפור אנחנו רואים את החלק של התוסף, שזה מה שהוא מוסיף. ולמטה אנחנו רואים כפתור של שמירה, ככה שיש לנו, הכפתור הזה מאפשר לנו בעצם שמירה של, אני אעשה פה save,
אפשר לראות את זה גם, זה מהיר מאוד, כי זה אג'קס, והוא עושה פה שמירה של מעט מאוד דאטה, כי זה רק של האלמנט הזה. אז מה שזה עוזר לנו זה שכשיש לנו תפריט מורכב, זה הרבה יותר נוח מאשר ללכת למעלה או למטה ולעשות שמירה של כל הדף, כי זה מרענן גם את הדף וכל הדאטה הולך לשרת, ולכן זה נראה לי לפחות כמו פיצ'ר מצוין. אז בואו נסתכל על החלק הזה. פה אנחנו רואים כרגיל את ה-URL של האייטם, יש את הלייבל של האייטם שזה ההום במקרה הזה, אנחנו יכולים לראות אותו פה, זה ההום. יש את הטייטל שלו, של האלמנט, במקרה הזה זה ה-title of home tab, אפשר לראות אותו כאן, זה זה. והדבר הבא שיש לנו, שזה מיד אנחנו קופצים אליו כי זה אלמנט אב, זה האייקון. האייקון יכול להיות אייקון של פונט אייקון, כמו במקרה הזה, אבל הוא יכול להיות גם תמונה. לקחתי את התמונה הזאת מהמדיה גלר, מהמדיה לייברי, אני יכול לשים פה משהו אחר, אני יודע מה נמצא פה, משהו שיהיה בולט, הנה את הפרה החמודה הזאת, שים אותו כאן, ואז נגיד לו save, ואז תראו שבמקום האייקון אנחנו נקבל פה עכשיו את הפרה, נוכל לקבל ממנה חלב אולי אפילו. אז זהו, החלק הזה, מה שאנחנו מדברים עליו פה באמצע, הוא חלק שהוא לגמרי משתנה, והוא יותר תלוי בעיצוב, אם אפשר לומר את זה. ולכן קפצתי אליו, שימו לב שקפצתי אליו מיד, כי אנחנו מדברים על אלמנט אב. במקרה של הפאנל, אז האלמנט אב הוא בעצם מה שדיברנו עליו קודם, אם אתם זוכרים. אוקיי, זהו זה. יש לנו עוד דבר, זה הנושא של הכנסה של פוסט. במקרה הזה של האלמנט אב אין לנו מה לעשות איתו עם החלק הזה. אז נעבור לאחד אחר, בואו נראה פה באיזשהו מקום שזה קורה. הנה כאן אנחנו רואים שיש כאן פוסט, זה בעצם פוסט שמכיל וידאו. ואותו דבר פה הפוסט של הקונטקט מכיל פוסט שמכיל בתוכו שורט קוד לקונטקט 7 פורם. אז אם אנחנו נלך ונצפה במצב שלהם, בעריכה שלהם, אנחנו נראה למטה שזה ה-ID, אני שמתי פה את ה-ID של הפוסט, וברגע ששמתי את ה-ID של הפוסט, הוא לוקח את הפוסט ההוא, בתוך הפוסט ההוא, מה שיש בו, זה מה שהוא מראה. במקרה הזה הוא מראה את הוידאו, את זה, ובמקרה של הקונטקט הוא מראה את מה שיש בו, שזה השורט קוד. דבר נוסף שכדאי לשים לב זה, אני ציינתי פה, אפשר לראות את זה יותר ברור כאן בקונטקט, שציינתי בקונטקט פורם, ציינתי remove title, ולכן כשאני מציג אותו לא רואים פה את הכותרת. אם אני רוצה שכן יראו את הכותרת, אז אני עושה פה V ועושה רענון, והנה הכותרת שלו. זה ברמה מאוד מאוד בסיסית של הדברים. אני אכין וידאו נוסף שיאפשר לראות דברים קצת יותר מורכבים, אבל אני חושב שזה מציג לא רע את היכולות של התוסף. אני מאוד מקווה שאתם תענו ממנו. תודה ולהתראות.